אתמול קיבלתי את הבקשה הראשונה לעשות סרט על יומנו של המאגר. בערך לפני חודש וחצי הבנתי שאני יכול לנסוע לארצות הברית. זה מה שקורה מאז. אני מתעסק חודש וחצי ולעבור לארצות הברית. מה יצא לי מזה? נפגשתי לחומוס עם אופיר. אופיר שלמדתי ביסודי כשהיינו בני, ודיברנו על ויזת עבודה לארצות הברית, ומפה לשם סיפרתי לו את הסיפור שלי, עד שבחור כבר אמר שאפילו הוא עומד בקריטריונים. זה היה מצחיק, אבל זה קטע, לעמוד בקריטריונים זה לא כזה קשה. בתור אחד שאוסף את הסרטונים האלה כבר חודשיים, יש הרבה דברים בחיים שאי אפשר לספר עליהם בלייב, בטח לא בווידאו בלוג יומי. נראה לי שהדבר הכי נכון לעשות זה לדבר קצת על הפחד. An unrealistic perception of life is the basis of fear. People are not willing to live, people are not willing to die. That is their whole predicament right now. The fear is simply because you're not living with life, you're living in your mind. Your fear is always about what's going to happen next. That means your fear is always about that which does not exist. אז כל מיני אנשים שואלים אותי אם זה מפחיד. אני מפחד? כן. כמה אני מפחד? גם בבטן, גם בראש, זה כמה זה מפחיד. איך אני מתמודד עם זה? אני מבין שזה חלק מהתהליך של לעבור. הגוף שלי מדבר איתי. רעב, צמא, רצון במתוק. מה הולך להיות? שאלה מעולה. אני בטוח בעצמי? כן. אני לא יודע באמת כמה זה מפחיד. אולי מה שאני מפחד ממנו זה אני מפחד מהגעגוע. Your fear is always about what's going to happen next. That means your fear is always about that which does not exist. If your fear is about the non-existent, your fear is 100% imaginary. אני כבר מתגעגע לאחיינים שלי, בעיקר כשאני יודע שבפעם הבאה שאני אראה אותם, הם יהיו גדולים יותר, הם יהיו גבוהים יותר. מישהי שאלה אותי אם יש לי גלים. כן, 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 כן. כאב והפחד והעצב והגעגועים הם באים בגלים. People are always suffering, either what happened yesterday or what may happen tomorrow. So your suffering is always about that which does not exist, simply because you're not rooted in reality. You're always rooted in your mind. זה גם משהו שצריך לשים לב אליו. אז לפני נסיעה יש את כל הדברים הקטנים האלה שפתאום חושבים עליהם, כי פתאום מקבלים פרספקטיבה. עכשיו לפני שאני נוסע, אני מבין שאני לא כל כך מבין את זה שאני נוסע, ולמרות זאת, אני מבין לגמרי שאין עוד הרבה זמן. אז פתאום האוויר מרגיש אחרת, והאוטו מרגיש אחרת, והתנועה מרגישה אחרת, ובני אדם מרגישים אחרת, והתקשורת שלי איתה מרגישה אחרת. אבל גם הריח של האוויר משתנה, פתאום מסתכלים על אנשים אחרת. שמתי לב שאני מתגעגע. פתאום כל הדברים שאני עושה, זה הפעם האחרונה שאני עושה אותם בארץ. אני הולך לסופר פעם אחרונה, אני עושה סידורים פעם אחרונה. כל הדברים האלה של פעם אחרונה, אני מדבר עם אנשים פעם אחרונה וכו' וכו'. התחלתי להרגיש את הקושי הזה כבר לפני שבוע או שבועיים, ועכשיו הוא רק מתגבר ומתגבר. אבל עכשיו מתחיל לשקול שאולי כל הרגשות האלה זה שקר אחד גדול. לא בגלל שזה לא הפעם האחרונה, זה כן הפעם האחרונה. אבל עכשיו כשאני טס, אין לי את הלחץ הזה של ההישרדות פה, של המחנק. כאילו אחרי זה, כי אני לקראת משהו אחר, כי אני לקראת משהו חדש. What truth? There is no spoon. אם זה לא היה המצב, לא הייתי מרגיש את זה ככה. There is no spoon. Then you'll see that it is not the spoon that bends, it is only yourself. זה הסיבה שאני חושב שזה קצת משקר, קצת מסמא את העיניים. אז אמנם אני מרגיש כל מיני רגשות וזה נורא ברור, אבל זה נותן לי איזושהי פרספקטיבה אחרת עכשיו. אולי אני אפילו פחות אתרגש עכשיו מכל הדברים. Mind is one part of it is memory, another part of it is imagination. Both of them are in one way imagination, because both of them don't exist right now. You're lost in your imagination, that's the basis of your fear. If you were rooted in reality, there would be no fear.